נראית חתונה של איט גרל. אולם יוקרתיים, ניאונים שרואים מקילומטר, רכב יוקרה עטוף בדרייבווי, ומוזמנים מתוקתקים מכף רגל ועד ראש. אז נכון, בשביל החתונה הזאת, אף אחד לא ניסה לסגור את השמיים, אבל עם כל הכבוד לבר ועדי, וידוש הוא נצר לאחת המשפחות העשירות בארץ. אז אין שום בעיה להשקיע קצת כסף כשצריך. מה, זה חתונה גרנדיוזית? I'm more money. מטוס פרטי מלא בפרחים לבנים ונוצות, הוא טס במיוחד מהולנד. הסמלה נתפרה על ידי המעצב הישראלי שזוכה להצלחה בינלאומית, אלון לבנה. אני רוצה כזה. ובכלל, כל העסק נראה כמו מבצע צבאי אחד גדול. שלושה ימים עובדים פה, אנשים להרים פה חתונה מטורפת. יש פה בינוי, בנו פה את כל העולם הזה מחדש. החופה נמצאת על מסלול שכמו צוגת אופנה, והאורחים, בניגוד לשאר החתונות, שבדרך כלל האורחים יושבים עם הפנים לחופה, זה פעם האורחים יושבים עם פנים למסלול כמו בצוגת אופנה, והזוג יצעד על המסלול לתוך החופה, ואז אנשים יסתכלו ככה לחופה מהצד. שופעה מרכזית. אני הולך להופיע. אז כבר הבנתם שהרבה כסף נשפך על האירוע, מה שהפך את שלב הצ'קים למלחיץ במיוחד. כמה? אני חושב שתקשיב, מור... חלק באלף? לא. לא מתחלק בשלוש. 900. כן, בדיוק, 900 שקלים. 900 שקלים זה יפה. כמה שטרות יש במעטפה? אנחנו לא מדברים על... הבאתי רק בשטרות, לא בסכום. הרבה שטרות, הרבה אדומים. הרבה אדומים. באדומים אנחנו טובים. כמה מאות יפות. יפה מאוד. כן, בכל זאת אנחנו עובדים. יחסה? יחסה את מה? את החתונה? את מה שאני אשתה ואוכל זה יחסה. יום, אני מה זה, מה מי לא הבאתי 900 שקל? כי היא תראה את הכתבה והיא תבין שכאילו היה פה ראש, היא תחשב שגנבו לה או משהו. לא הבאתי שם, הבאתי פחות מ-900 שקלים. בלי לחץ, ליאון, לפחות הגעת בזמן. כי יש אנשים שהגיעו באיחור אופנתי. ממש תכף מתחילה החופה. עוד לא התחילה? התחילה החופה? יו, אני הבטחתי למור שאני עושה סלפי באמצע החופה, נראה מי יצליח. ביי. ביי. Can't see me invisible. אל תדאגו, יובל הגיע בסוף בזמן. מה שמביא אותנו לשלב שכל צלמי הפפראצי חיכו לו. התמונה המסורתית של החתן והכלה רגע אחרי החופה. החופה הייתה כל כך חלומית. הקונספט של האירוע זה Match Made in Heaven, שזה זיווג מגן עדן, שהכל כזה נוצות ולבן ופרחים, מלא מלא פרחים. שמעתי שזה פרחים שהוצאו במיוחד מהולנד. שמעת נכון. זה לצלילי איזה שיר אתם הולכים לרקוד. רגע, אימא, למה יש לי בלקאוט? אני כבר... אם תעזור לה. אני חוצה. באמת אני גם לא זוכר. לא, רגע. זה הולך ככה, את תזרום איתי. שים אחר כך שזם. בואי תספרי לי בבקשה, מה בתפריט? זה הקטע של ודים. אני גם לא זוכר את האמת. מה תאכלו לעצמכם, קיצור? אושר, שנחיה חיים מאושרים ונביא מלא ילדים, ומהר. מלא. מלא ומהר. אתה שמעת שהיא אמרה מהר? רגע, אתה שמעת שהיא אמרה מהר? אנחנו בקרוב נתחיל לעבוד על זה. כבר הערב, אוקיי. אם יהיה לי כוח. טוב. איפה